שלום חברים, בוקר טוב. אני נמצא פה כרגע בקריית מלאכי, בסניף של דן בדרום. הגעתי לפה ואופ, מה אני רואה פה? אני רואה פה חדר נהגים חדש. תראו איזה יופי, מסודר, מאורגן. רק לפני שבוע הניחו אותו, ותראו, המקום מאורגן. יש פה מקרר, יש פה מיני בר, יש פה מיקרוגל. כל הכבוד להנהלת דן בדרום שככה ארגנו את המקום יפה, מסודר, תוך ימים ספורים. נמצא איתנו פה נהג דן בדרום, שלום לך, שלום, בוקר טוב. שלום וברכה, בוקר טוב. איך זה לבוא לחדר מסודר? חדר פינוק, חבל על הזמן. ממוזג, עם שירותים מסודרים שלא היה פה קודם. שתי שירותים, עם... מה התחושה של הנהגים? מה התגובות של הנהגים? ממש מרוצים. כן, זה ממש יפה לראות את זה ככה, איך שהנהלת החברה הגיעה בצורה מהירה וזריזה, סדרה את הכל שיהיה מאורגן. כמובן הכל אפשר לראות פה עם מצלמות, מסתכלים עליי ישירות, הכל מסודר פה שלא יהיה בעיות. אני פשוט מתרגש לראות את זה ככה, המיני בר, מכונת קפה מסודרת. תוך שבוע ימים מאז שהניחו פה את החדר, תשתיות, כל מה שצריך. כל הכבוד להנהלת דן בדרום, בעזרת השם לכל הנהגים בכל הארץ. עוד ועוד מקומות, עוד ועוד דברים יגיעו לנהגים. יש עוד מלא תחנות קצה בדרך, יש עוד הרבה הפתעות טובות לרווחת הנהגים. שיהיה לכולם יום נפלא.